תיזהר, כי כשמוצא רע במישהו, זה בסוף חוזר אליך. חתמת את דינך, חרצת את גורלך שישב עליכם. אתם יודעים, היו שני שופטים בבית משפט העליון, שהם היו השופטים הכי גבוהים, ברמה הכי גבוהה. הם היו בהתחלה, גדלו בכיתה בתור ילדים, וגדלו, הלכו לאוניברסיטה, ועשו משפטים, ואני חושב, התבססו, ונהיו השופטים הכי גבוהים. יום אחד, השם ירחם, הם אלה שעשו את הבעיות. תפסו אותם במעילה, תענוג, איך שאומרים. עכשיו, מי ישפוט השופט? מה עושים? מה אתם אומרים? מה עושים כאלה מצב? מי יכול לשפוט את השופט העליון? מה עשו? הלכו לקלסרים, פתחו את הארכיון, לקחו אחד נתנו לו 20 שנה בכלא, אחד 5 שנים. איך זה יכול להיות? אותה עבירה הם עשו! ההוא שנתן 5 שנים, שנתנו לו 5 שנים, זה מה שהוא פסק על אנשים. אבל ההוא של ה-20 שנה, מישהו בא אליו, גנב 5 שקל, שנה בכלא. יש לו אישה, ילדים, שנתיים בכלא. יד קלה על ההדק. כשהגיע היום שלו, הוא זה שחרץ לעצמו את הגורל, מורד הרבות. אז זה בדיוק ככה הולך אצלנו. בי שנשים לב, אומר רבי נחמן מברסלב, האדם מוציא מהפה שלו מילים, והוא לא שם לב איזה חתימות הוא חותם. פק, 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 חותם, חותם, חותם. כמה זה מסוכן. אנחנו יהודים, יש לנו פה חזק, פה קדוש. כל מילה שלנו בסלע יכולה להועיל מיליארדים, ויכולה להתחלל על ההפך.